ממש במרכז חאן יונס. מה שרואים כאן זה מעבר של מחבלים ממרחב בית הספר אל איתור. זה מערבים על הנייר, נראה פה מחסן תקין לגמרי של ציוד רגיל. בפועל, אם מתקדמים פה עם המחסן הזה מהמעבר של בית הספר, אפשר לראות שהמחבלים משתמשים בבית ספר לטובת הסתתרות. המחבלים משתמשים במרכז הבית הספר כמרכז הומניטרי להסתתרות, ובמעברים מהירים לאיתורים כדי לזהות את האמל"ח וכדי להביא אותו מהר לבצע פיגועים מול כוחות צה"ל. ממש במרכז חאן יונס, מה שרואים כאן זה מעבר של מחבלים ממרחב בית הספר אל איתור. זה מערבים על הנייר, נראה פה מחסן תקין לגמרי של ציוד רגיל. בפועל, אם מתקדמים פה עם המחסן הזה מהמעבר של בית הספר, אפשר לראות שהמחבלים משתמשים בבית ספר לטובת הסתתרות. המחבלים משתמשים במרכז הבית הספר כמרכז הומניטרי להסתתרות, ובמעברים מהירים לאיתורים כדי לזהות את האמל"ח וכדי להביא אותו מהר לבצע פיגועים מול כוחות צה"ל. מצאנו באחד המבנים נשק קלצ'ניקוב, אקדח, טלסקופ, ריבוי מחסניות, תחמושת לאקדח ו-762 לקלצ'ניקוב, מכשירי קשר, עוד תחמושת, מדי צה"ל ומדי חמאס, וסטים, בסמוך לבית הספר, כאן בחאן יונס.